תגידי, זה כתוב פה ללא חשש תבל שביעית. ופה כתוב יבול נוכרי. מה ההבדל? תשמע, זה הכשרויות שנותנים היום בשנת שמיטה. אני לא מבין בזה. אתה רוצה, אני אשלח אותך לאחד בשם דורון, שהוא מגדל חצילים. דורון? Free from Tevel and Shviz. What does this mean? Entire groves intended for the food industry this year have been left to rot. And the farmers, they cry. And they have strong emuna. 150 tons of high-quality eggplants, grown the way that only Doron knows how, have been destroyed. The devoted farmer, for whom this earth is his very soul, stood in his hothouses at night and destroyed all his hard work. אתה? אני דורון. שומר שביעית, כן. פעם ראשונה. פעם ראשונה. זה התחיל מראש השנה, שנה קודמת, שזה מהבית, מאשתי. אמרה לי, בשנה הבאה, עכשיו ראש השנה, ובשנה הבאה בראש השנה זה שנת שמיטה, ואני חושבת שהגיע הזמן שתשמור שמיטה. והגיעה השעה, הגיעה ראש השנה, ואני לא מוכן, לא יכול לעצור. חודש לפני ראש השנה כתבתי בצל, בוא אני אראה לך, יש פה. בדרך נתקלתי בכמה בחורים חרדים, פגשו אותי ושאלו, נו, אתה שומר שמיטה בעזרת השם בשנה הקרובה? אמרתי, חשבתי על זה, אבל לא נראה לי שאני אצליח. זה קצת לא פשוט. אז אחד הבחורים שיצא שם, מבין השורות של הענבים, אמר לי, אתה יודע שיהודים 2,000 שנה בגולה חיכו להגיע לארץ ישראל כדי שיוכלו לשמור, לקיים את מצוות השמיטה? אתה נולדת חקלאי, גר פה, יש לי צמרמורת גם עכשיו. זה חץ, אה? כן, גר פה, יש לך את האפשרות ואתה מוותר על המצווה ככה. ודיברנו על לשמור שמיטה. ואת ברגע הזה שחתמתי לו על הדף שאני שומר שביעית, הרגשתי הקלה. שחרור, עם כל זה שהפסקתי לעבוד ועזבתי הכל, הרגשתי... שבש, שביעית. וזהו, החצילים שיש פה, שאנחנו רואים כאן, אלה בעצם איזה שדה שהוא משנה שישית, שכתבתי אותו. אז זה יבול שישית. כן, אבל הוא נקטף עכשיו. אז באו מקרן השביעית, והחליטו שהשדה הזה, קבענו שהשדה הזה זה הפקר, שכל יהודי יכול לבוא ולקחת. מה אתה אומר? זה בשבילי? כן. הפקר. אבל אלה חצילים שכבר הם גדלו בלי טיפול. מקודשים בקדושת שביעית. זה סחורה יפה. יפה יפייה. זה קשה לעצור את ה... לעצור ולדעת שאתה מפסיק לקטוף משם בעצם. זה קשה. מפסיק גם לטפל בהם. אני מקווה שזה בשביל משהו חשוב. יש לי שתי חממות של חצילים חדשות. לשם הייתי צריך לשתול חצילים לפני השנת שמיטה. הייתי אמור לשתול בשנה שישית, ושתלתי אותם אחרי ראש השנה. אז אברהם מקרן השביעית אמר, או שאתה שומר שמיטה, או שאתה לא שומר שמיטה, אתה צריך להחליט. מה החלטת? אז החלטתי לשמור. זה כבר סיפור, צריך ללכת לשם לראות. כסף. זה המון כסף. נכון.
לקחתי הלוואה לשני המבנים האלה, זה שני מבנים מתקדמים, חדישים. שמועים. כן, וזה מאות אלפי שקלים. שני המבנים האלה זה 700 אלף שקל בערך. ולעבוד שנתיים ופתאום לעצור, זה קצת לא שפוי. לא שפוי. בשני המבנים האלה אני מגדל בערך 150 טון חצילים. לא סתם חצילים כמו שראינו בחוץ, וזה חצילים אחד-אחד... יעלומים. שעומדים ותלויים פה. שזה בערך בין 300 ל-500 אלף חצילים. רציתי לשמור שמיטה, אבל לא, רציתי להשאיר את החממה. רציתי להשאיר אותה. לשמור שמיטה ב-300 דונם שבחוץ. אבל את שתי החממות האלה להשאיר, זה גם כלכלית וגם זה בעצם... הבייבי. כן, זה משהו שחיכיתי לו שנים לבנות אותו. ובקושי הספקתי ליהנות ממנו, כי עבדתי בו רק שתי עונות. זה הביקורים שלך. ואמרתי, אני אשאיר את זה. וכשזה הגיע לגובה כזה, אמרתי לרב, אם אנחנו לא נהרוג את זה, יהיו פה חצילים, יבואו אנשים, יקטפו מזה, ואז לא רק שאני לא שומר שמיטה, אני גם עזבתי את זה, וגם אם יוכלו חצילים שנשתלו בעצם אחרי ראש השנה. אז הוא אמר, טוב, תזרים חומר שירוג אותם. ואז אמרתי לעובד, לפועל, תיקח את החומר הזה, ותשים בדוד דישון, מה שהראיתי לך שם בכניסה. אז הוא אמר לי, מה לשים? הוא יודע שזה הורג הכל. הוא אומר לי, מה עם החצילים? אמרתי לו, יש בעיה עם החצילים, הם לא טובים. והוא מבין. הוא מבין שזה הורג. אז הזרמנו את החומר, זה חומר מסוכן, שמנו אותו, זה הופך לגז תוך כמה שעות, והכל מת. תליתי שלטים על החממה של כאן שומרים שמיטה, הזרמתי חומר וזהו. אז ממה, אז מה, איך תחזיר חובות עכשיו? מה, למה יש? מה אתה עושה עכשיו? עכשיו למה יש? יש לך חובות, יש לך... צריך לרדת עכשיו את השלומים בבנק, מה אתה עושה? כן, עכשיו אני לא יודע. לא, לא הכל אנחנו יודעים, נראה לי. טוב? יהיה בסדר, אני חושב שהם לא ירעבו אליכם, אני מקווה. אתה בטח בשם. כן. קשה. האדמה מסביבם הייתה יבשה, כמו שאתה רואה עכשיו. וכשהזרמתי את המים עם הרעל, הם בטח רצו לשתות את זה, כי הנה הגיע מים. וזה הרגע ש... כאילו בעצם זה רעל, זה לא מים. For the devoted farmer, the eggplants are not only eggplants. They are a part of his very soul. Ever since the eggplants died, he cannot sleep. He wants to cry. He worries about the future. He has children and a wife back home. Yet it is his emuna that prevails, time and time again. בשבילי השתילים האלה, אני רואה אותם לא פעם ביום, אני בא לפה... אני לא אגיד עשרות, אבל אני בא, אני קופץ מהבית לפה, הולך חוזר, מגיע, מסתכל, תמיד אני עובר בין השתילים, מסתכל על הפרחים, אני כל יום עובר פה. מה זה עושה? זה כמו ילדים. אני לא ישן כל כך. לא ישן? כן. לא ישן? לא, באמת אני לא ישן. אני מתעורר הרבה פעמים, אני מוצא את עצמי שעות קטנות של הלילה, אני חושב על זה. לא יודע. Doron knows that this is only the beginning of the Nisoyan, and he has other plans too. לא, יש רגעים שאתה חושב, עכשיו, ברגע זה, יכולתי לעבור פה ולכתוב כמה טונות של חצילים יפהפיים לשוק, והכל החיים שלי היו ממשיכים כרגיל, פחות או יותר. פתאום עשיתי את הדבר הזה. זה שטות, אם זה לא שטות, אם זה... גם מה יהיה, כי יש לי בכל זאת ארבעה ילדים ובית ומשק וגלגול כזה שקשה קשה לעצור אותו. אנחנו רק בשלושה חודשים הראשונים. נראה לי שהקושי עוד לפנינו. אני חושב שאני אצטמצם קצת השנה, אבל לא יקרה כלום. כולם יעריכו את זה.
His strong emuna penetrates his children's impressionable hearts and works wonders. כן, הבן שלי היה בגן לפני כמה ימים, והוא אמר שהגננת סיפרה את זה. שהוא סיפר על אחד הילדים שאבא שלו שומר שבת, אז הבן שלי קם ואמר, אבא שלי שומר שמיטה. וואו, מה הילדים אמרו? מה זה בכלל? לא, אבל... בן כמה ילד? בן 5. שומר שמיטה. אז כנראה שהוא מתגאה בזה. אם הוא עמד ואמר את זה, שאבא שלו שומר שמיטה, אז כנראה שהוא הבין שזה משהו חשוב. Boring, mighty warriors of the fields. Back in his cozy home, he reveals his Jewish heart and also his secret. התובנות שקיבלתי פה היום זה כמה שנים של לימוד בישיבה, ממש. אתה יודע, אם לא היה מגיע לפה הבחור של קרן שביעית, אני לא יודע אם הייתי נכנס לזה. גם כלכלית, אני שומע גם מחקלאים אחרים שהם עוזרים להם לעבור את השנה הזאת. יש עוד? כן, יש פה עוד חקלאים במושב ליד, ביד רמב״ם. כמוך? יש חקלאים כמוני, גם יותר גדולים ממני. תשמע, אתה נותן לי חש לפגוש עוד אנשים כמוך. אם יש עוד כמוך, יש. אני, אז אני הולך להכיר עוד כמה. הייתי יושב פה עוד כמה שנים. זה באמת, זה... משהו, איכות אחרת יש פה. It's hard to take leave of this pure atmosphere. Yet, it seems that this purity exists in at least a few thousand additional fields in Eretz Israel. תודה רבה. תהיה בריא. The roads of Eretz Israel, surrounded in emuna, whispering eternal secrets. אני שמעתי ממך כבר שהיה לך נזקים גדולים בשישית וכל זה, ואתה כבר שנה רביעית שומר שמיטה. The past war which broke out in Eretz Yisrael towards the end of the sixth year only made this Nisoyon even more difficult. The Iron Dome intercepted only those missiles that were aimed at residential areas. However, the vegetable fields absorbed many of the missiles in silence, sustaining tremendous damage and destruction. אנחנו קרובים לעזה, היה מלחמה, כל השדה נפגע. לא אספנו אותו, פועלים לא הגיעו עקב הזעקות. השארתי את כל השדה מופקר, גם הדלוריות פה והדלעות. שנה מאוד קשה. These simple farmers were victorious over the terrorists. ולמרות הכל, החלטנו במשק שלי ושל אבא שאנחנו משביטים את המשק, למרות הקשיים, למרות הנזקים, האמונה בלב שהשמיטה זה היא תגן עלינו. כתוצאה מהשמיטה, אתה כל פעם רואה ניסים חדשים, אתה... זה אי אפשר להסביר את זה, זה צריך משהו שהוא פנימי, רגשי, שאתה מרגיש את זה. The farmer also speaks about the less known challenges. Waking up in the morning, not having anywhere to go, or anything to do at all. זה מאוד קשה, גם נפשית, גם בן אדם שהוא קם בבוקר, רגיל כל יום לקום עם פועלים ולצאת לעבוד. ופתאום אתה בשנה שלמה אתה הולך לשבת, זה לא רק שבת אחד 24 שעות שאתה משביט, פה אתה הולך שנה שלמה אתה משביט את המשק. מי יודע מאיזה, מאין תבוא ישועה ותחסה את כל הנזקים האלו. זה הנזק של הבצלים, אתה רואה? כל השדה, כל הבצלים נשארו פה בשדה.
מותש, זה ארוך. They argued and nearly broke up their partnership. These are the most famous farmers down south. Avraham wanted to keep Shemitah for the first time. Yehuda refused. So, who prevailed? אני מקיים שמיטה. עכשיו צריך לעבוד על יהודה. אני אמת לא הגעתי לדרגה הזאת, לא הגעתי לזה אמת. אני עד היום, אני מבקח איתו. לעשות שמיטה, לא לעשות שמיטה. הוא אומר לי, נעשה, אני אומר, אני לא רוצה לעשות. הוא אומר, זה קשה, אני יודע שאנחנו נתקל בקשיים, יש לנו עובדים קבועים, אחד מהם הבן שלו שעובד 12 שנה, עובדים אחרים ירד, עובדים 12 שנה. יש לנו הרבה הלוואות, יש לנו רכבים, טרקטורים, ציוד, מיליון שקלים. מיליוני. כן, מיליון שקלים, כן. זה מה שאתה רואה פה, ציוד פה, מה שיש פה, מה שאתה רואה פה. וכל מסביב, זה לא 5% מהציוד שיש לנו. בגלל שהציוד הוא לא נמצא בשימוש, אין איפה לשים אותו, מפוזר בכל האזור פה. מה נעשה עם הבנק, הלוואות, שתי טרקטורים חדשים, 4 רכבים, צריך לשלם אותם כל חודש. מה אתה אומר? אז ממה אתם חיים? בינתיים, אני בבנק, חשבון אחד, חייבים 250,000 שקל, חשבון אחד 150,000 שקל. Avraham promised Yehuda that the sixth year will be their best one yet. Yehuda claimed he was mistaken. He also reminded him of all that he stood to lose. אמר לי, השנה תהיה הכי טובה, אתה תראה הכי טוב, יעזרו לנו, הכל יהיה טוב. אני אמרתי, לא כדאי. אמרת, הבן שלך עובד פה הרבה שנים, לא כדאי לך, בשביל מה לך, מה יעשה? הבן שלך לא עובד. לא עובד? לא עובד. מה אתה אומר? כן, לא עובדים. תגיד לי, איך שכנעת אותו? מה, כזה, מה? זה נשאר לי למצפון שלי. קשה מאוד מאוד מאוד. קודם כל, אני צריך לשכנע את עצמי. גם אני, אם אין ביטחון בגלל שבוע הרוחו, אז מה? הרי מה, פתאום שנת שמיטה הקדוש ברוך הוא עוזב אותך, פתאום תמות ברעב. בצדק הוא פירט את הדברים, את הקשיים. יש חוב למושב, חוב לאמיר שיווק, חוב לבנקים, חוב למימי הנגב, לפטר פועלים. זה לא נעים לגד פועל שאחרי 12 שנים לך הביתה. בכל זאת אמרתי, למרות הכל ועל אף הכל, אני מאמין שבעזרת השם הכל יהיה לטובה ולברכה. ולאט לאט, קשה, גם היום לפעמים הוא אומר לי, לפעמים, גם היום. גם היום. כן. בשביל מה עשיתי שמיטה? יש לך ספק כזה. לא אני, יהודה. כן, כן. אבל קשיים גדולים וקשים מאוד, פיזיים, קשיים הכספיים. זה 1,500 דונם, 2,000 דונם, תפוח אדמה, 1,000. זה חומו, זה אבטיח, זה עבודה, זה... אמרתי לו, יכול שאני, אולי עוד חודשיים אני אגדל משהו, אמר לי, לא, התחנו, כן. אתה יודע כמה חודשים בלי אגורה, שקל אחד, כלום. כשאתה מתחיל כמה חודשים לפני ראש השנה, 3-4 חודשים, אתה 3 חודשים לפני כן כבר לא, אבל לא מגדל כלום. אתה משבית הכל. זאת אומרת, יש לך שנה, ואחרי שמיטה גם כן, עוד, רק אחרי שמיטה אתה מתחיל להכין, אתה זורע רק 3-4 חודשים אחרי שמיטה. אתה מגיע כבר למצב כמעט שנה וחצי, אתה לא עושה שום דבר. זה קשה. It's not just Shemitah. It's months beforehand and months afterwards. And the Nisoyan never ends. אם לא הייתי שותף איתו, יכול שלא הייתי עושה שמיטה. ויש לנו שותפים, ולהתחלק זה קצת מבעיה. יש לנו ציוד משותף, מחשבים, טרקטורים, מכוניות. ספק גדול מי עושה שמיטה, אמת. And into all this comes this whole legal complication which nearly destroyed everything. משרד עורכי דין בתל אביב. הרדון פסק דינו של בית המשפט השלום, ביטל פסק הדין שבינינו וכולי וכולי, יהודה ואברהם בקרי, בחודש ינואר הקרוב, צריכים לזרוע 400 דונם המתאים לגידולי תפוח אדמה. נמסר לו כי אין בכוונתם להעמיד את הקרקע לא בחודש ינואר הקרוב ולא בכל שנת 2015. נו. שים לב, מרשתי דורשת כאפיקי מים, יהודה תביא את עברה בה כי יקיימו את הוראות פסק הדין
גם בשנת 2015. התחייבנו לגדל לו במשך שנים, עד שנת 2017. וואו. כל שנה 400 דונם. עכשיו מה אמר פה לבן? הוא אומר, מה קרה? אתם התחייבתם לגדל? נו. אתה מפר הסכם. אתה יודע מה זה לפר הסכם? לא צריך להגיד לך. זה לא יומן. בסופו של יום, בעזרת השם, בראש שנה, כשאתה בשולחן ראש שנה, תגיד ברוך השם, הנה חשבנו ככה ואמרנו ככה ואולי ככה ואולי ככה ואולי כסף ואולי... והכל השם עושה לטובה. And what about all the millions? כל שנה אתה משקיע שם בערך מיליון שקל. בדיוק מיליון שקל. מיליון שקל אתה משקיע? כל שנה. רק שמה. אתם מיליונרים אתם. לא, הלוואי. אני זוכר מיליונים. אנחנו משתדלים להיות מיליונרים באמונה. באמונה? כן. הרבה אנשים אומרים, אל תעשו שמיטה. אנשים, גם כן אנשים דתיים, בכל האזור פה אנשים דתיים מאוד. ושומרים כמו שצריך והכל, אנחנו לא עושים שמיטה. עד הרבה תעשו הפוך. צריך לגדל שם בארץ ישראל, צריך לגדל וצריך ולא לקחת סחורה מגויים. מאוד קשה. מאוד קשה, אני מסכים איתו, זה מאוד קשה. אין לך את האמונה, אה? כן. ואתה לא, אתה לא זורם איתו? אתה זורם? לא, הוא מאמין כמובן. אני פשוט אין לי ברירה, מת אין לי ברירה. מה אתה אומר? כן. לא שאני עזר לכל הבעיות שיהוד עכשיו אמר. אני מודע להם, אני שותף שלו. אני יודע שיש לנו חוב פה וחוב פה וחוב פה וחוב שם. עכשיו, אין לי למי ללך, למי אני אלך? אני הולך למעלה. עכשיו ביתן קשה מאוד, מאוד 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 קשה. אני מקווה שיתרתו, מקווים. מקווים מאוד שיתרתו. מאוד קשה. יהודה, תראה לי בוא. השייך, השייך, אתה תהיה גיבור. אתה עכשיו גיבור. בוקי, ברוך אדירי. אנחנו היינו עכשיו, פגשנו חקלאים. ראינו המון המון גיבורות, גיבורי כוח, עושי דברו. אבל שמעתי שאצלך אני יכול לזכות, להרגיש בפירות של הדבר. בציוויתי דביקותי. ניסים גלויים, חד משמעי. אני מגדל צאן. לבשר ולחלב, כבשים ועיזים, זייזים לחליבה. אלה טלאים שפשוט מיועדים לפיתום בשלב הגידול שלהם, ואנחנו פשוט מחלקים אותם לפי קבוצות גיל. בדרך כלל, אחוז ההמלטה אצלנו, תשמע, בשנה רגילה, הוא בערך סדר גודל של בערך 150 הולדות לכל 100 אמהות. אותה שנת שמיטה, רוב בעלי החיים שלנו, הפריון שלהם היה תאומים ושלישיות. השלמה מושלמת של אותה הכנסה באותה שנה. נס. תסתכל. תראה במו עיניך, ברוך השם. מה, ציוויתי את הברכה. כן. עכשיו, הייתי מציע שניגש אולי ונראה את שטחי המרעה. שהשנה חלוקת הגשמים והכמות שלהם היא שונה מה שבכל שנה. בוא נראה, ברוך השם, מה רבו מעשיך השם. בוא נראה. כל השטחים האלה שאתם רואים פה, אלה שטחים שפשוט בשנה הרגילה, אנחנו זורים אותם לחיטה וסורה פשוט למכירה. השנה כמובן שלא זרעתי אותם, כן? המראה הירוק שאתה רואה פה עכשיו סך הכל באמת, תשמע, במו עיניך, זה תוצאה של השנה המופלאה של גשמי ברכה, שבדרך כלל בשנה רגילה אנחנו לא זוכים לה. מה שכמובן מקצץ לנו את כל אוצרות המזון שאנחנו צריכים פשוט לתת לעדר. אני פה מדבר על סדרי גודל של הרבה מאוד כסף. עשרות אלפי שקלים. עשרות אלפי שקלים. ומעבר לזה, כן, זה גם תורם, תבין, לבריאות העדר. תבין, כל שנת שמיטה הוא מגוון לנו בנס אחר ובברכה אחרת. אבל הוא עומד על משמרתו. אין פספוס. כן.
נשלחתי בשליחות לפני ראש השנה לארצות הברית, לנסות לשתף את העם היושב בארצות הברית בחוויה. ונסעתי לחזק וחזרתי מחוזק. פתאום אתה בא לשם, קבוצה של יהודים, עם הרגשה שמרחיבה את הלב, האמירות שלהם, ההתייחסות שלהם, הרצון שלהם לתמוך בחקלאים ששומרים שמיטה פה בארץ ישראל, הניסיון שלהם להיות שותפים, את הרצון לתת, לי בתור שליח, לי בתור שליח לעודד אותי ולעזור לי להעביר את דבר החקלאים בארץ ישראל, שם בארצות הברית, אנחנו יכולים להיות ממש גאים. אשרי העם שככה לא, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שזכינו, ברוך השם. Zaytim, the city of the Tana Rabbi Tarfon, who grew olives in his groves, and one of the most fertile agricultural areas in the entire Galilee region. At the Kever of Rabbi Tarfon, so famous for his incredible kibud eim, we hear the story of Tzion, a Jew who wished with all his heart to honor his father, yet gave up his father's love for the sake of the love of Hashem. קלמן, נעים מאוד, אירה צימרמן, קרן השביעית. אירה צימרמן. There's no farmer around here who doesn't know that name. A Keren HaShvi'is representative who goes out to the farmers in the field and ignites the spark within them. אני פה בשדות פה למטה, ולפעמים אני עולה לרבי טרפון, תפילות ככה. ופתאום אני רואה מודעות כאלה שאני לא רגיל אליהן, של גיבורי חיל וקרן השביעית. אמרתי, טוב, נתקשר. קשרתי וענה לי רע. התחלנו לדבר על שביעית, איך זה עובד. עכשיו שאני התחלתי רק להתלבט על זה, והוא קצת חיזקו אותי ככה, קרן השביעית, וכמה זה התורה, לקיים את התורה. זה מה שאנחנו בעצם פה. כשבאתי לאבא שלי, או למדריכים, אמרו לי, זה לא הגיוני מה שאתה עושה. עשרות דונמים של תפוחים, נקטרינות, אפרסקים. מה אתה אומר? ולהגיד, שנה, הקיץ הבא, הכל הפקר, ובין הזמן, אם שירצה, יכול לבוא לקטוף. ולהכניס אותך לתוך ניסיון של, הרי זה המקור פרנסה, שלו, אשתו והילדים. אז יש פה ניסיון גדול, פי כמה וכמה. זאת אומרת, אין לו הכנסה, אבל יש לו הרבה הוצאה. מעבר להחזקת הקרקע, יש לו פה טרקטור שצריך, ופועלים שצריך, אף על פי שאין הכנסה. הוא צריך לעשות מה שצריך, בשביל שבשמינה השמינית הוא יבוא בשנה השמינית וימשיך לעבוד. העץ ישר קיים. כן, יתגל ל-50, 60, 70 אלף שקל הוצאות, בלי שום הכנסה. הוא רוצה, אמר אני רוצה. טוב, אבל מה עושים? מה מותר, מה אסור, ואיך אני אתקיים, איך אני אתקיים? זה הפרנסה שלי, מהשטח הזה. אני מוציא את הלחם ואת החלב ואת הבגדים לילדים. לא יאומן. מאיפה אני זה? קרן השביעית assists both spiritually and physically. Yet they do not attempt to take the place of Emunah Pshuta. The Nesoyan remains the farmers. Ira Zimmerman is here to lend a shoulder, and together they can cope better. אז אנחנו אומרים, אנחנו איתך, ואני אשתדל לעזור לך. אבל אני לא מתחייב. זכותי באמונה. זה העניין של האמונה פה. אני לא קונה את המצווה בכסף. אתה תשמור את המצווה, וקרן השביעית כמו שעשתה כל השמיטות, מאז שהיא הקמה לפני עשרות שנים, אנחנו פה. כל אחד תורם את הזה שלו, לאט לאט מצטבר. מה הוא זוכה? אחד כזה שתורם לדבר כזה, מה עשו? הוא זוכה לשותפות אמיתית ומה? בקיום מצוות השמיטה. כל מה שתורמים מגיע לאן שזה צריך להגיע. זאת אומרת, זה מגיע לאמת לקיים את היהודים האלה. עכשיו, אותו יהודי שאיפה שאתה גר, אתה לא יכול לקיים את המצוות שמיטה, אין לך. איך תקיים אותה? שאני יודע שעכשיו אשתי הודיעה לי שהבננות, אז יש בננות משישית ויש בננות משביעית, אז תשים לב לקליפות. זה השביעית שלי. אז תראה איזה זכות יש לו.
ועל ידי התרומה שלך יש לך את הזכות איתו ביחד. זה כפשוטו, זה כפשוטו שותפות. כפשוטו, אני מצד העבודה יכול להגיד ב-100% שמי שעושה את השותפות הזאת, השותפות הזאת, יש לו שותפות אמיתית בקיום המצווה. Against the Keren HaShvi'is activities, there are those who do not sit quietly. ערב השמיטה היינו בדרך לכנס, אני מקבל טלפון מציון, והוא מדבר איתי והוא אומר לי, אירה, אני לא יודע. אנחנו דיברנו שהוא סכום שלהחזקת המתה, אבל אני לא יודע אם זה יספיק, אני לא יודע אם זה עומד. אני עכשיו, יש לי פה הרבה מאוד מים וריסוסים, ואני מרגיש שציון מדבר איתי ממקום שונה מה שהיה לפני שבוע. ואני שיחה קשה. ועוד רגע הוא עוזב הכל. אומר לו, ציון, שנייה רגע, מה קרה? דיברנו לפני שבוע, היית במקום אחר, שאתה במקום כזה. מישהו דיבר איתך? פתאום אני קולט שעומד על ידו מדריך של משרד החקלאות. איזה? פה בשטח. איזה? הוא אומר לו, ציון, אתה עושה טעות. הכסף שאמרו שתקבל הוא לא מספיק לכיסוי ההוצאות. אתה עושה טעות. אחרי שכבר החלטתי שאני שומר שביעית והכל, וחתמתי אפילו, וחתמנו והכל, היה ניסיון קשה שהוא בא והראה לי אחד על אחד, ובאמת, זה הוצאות קשות, זה לא דבר שאפשר לעמוד בו. שאם אני איפול, אני פשוט איפול מהרגליים, אני אסגור את העסק, נגמר, לא יישאר כלום אחר כך. והרגש שאני נלחם בשיניים, ואני אומר לו, כל מה שאני יודע ויכול, ציון, תהיה חזק, אנחנו איתך, נתמוך בך, יהיה כסף, אנחנו נשתדל עד הקצה, וזה יהיה. וברוך השם. אני יכול לפגוש את אבא שלך? בשמחה. בוא נלך. אפשר? כן, קדימה. זה שאתה חייב, איפה שיש לתם. זה השבוע. And here's the true story. He gave his son a plot of land to cultivate and earn a livelihood. He didn't expect him to leave his crops to rot, to leave the land to dry up. אתה מודע לזה, מה שהבן שלך עושה? כלכלית, אני תמכתי בו, נתתי לו את זה, שהוא יתפרנס מזה. עברתי לו את השרביט, אמרת לו, תתחיל לרוץ עם זה, ותתפרנס מזה. זה שהוא החליט לעשות שביעית, זה העניין שלו, זה אמונה שלו, זה כוח שלו. זה העניין של שנתיים, אתה לא תהיה שקל מהמטה, זה שנתיים, לא שביעית רק. זה לא מפעל שאתה פותח את הדלת ונכנס, מתחיל לעבוד ומתחיל לקבל, שיש לך כסף. אני לא רגוע, קשה לי. אני פשוט יותר אולי למדתי קצת על שביעית. אני שלמדתי להאמין זה אבא שלי. אבא שלי הוא בעל אמונה גדול. אני מאמין שאנחנו עוד נודה להשם ששמענו את השמיטה הזאת. גם אבא שלי ישמח. ציון, כל כך חזקתם אותי, שניכם. אתה עם האמונה שלך, עם הביטחון בהשם, ואתה עם הכוחות שאתה משקיע לחזק אנשים. בעניין הנשגב הזה שיקרא שמיטה. חזו בניי, חזו בניי. תהנה, תהנה. תהנה מהבנים שיש לך פה בעולם. These are a few of the Giborim, the mighty warriors that the Torah describes. Their tears irrigate the land. Their eyes are turned to the heavens. Their scream pounds on the doors of our homes.